בוקר טוב, השעה הייתה 5 בבוקר ולא רציתי להעיר את ניקיטה, אז אני עושה לכם voice over. אז התחלתי את הבוקר עייפה, אבל גם ממש התרגשתי כי הזמינו אותי להנחות פעילות ממש מגניבה של חברה צעירה שבאמת מנסה לעשות שינוי בחינוך בישראל. אגב, יש מצב שכבר שמעתם עליהם, קוראים לאפליקציה שלהם סינגיט, ולפי מה שהם אומרים, אז האפליקציה הזו מעצימה תלמידים ומשתמשים שרוצים ללמוד אנגלית, והם עושים את זה דרך מוזיקה. כאילו, תלמידים יכולים ללמוד אנגלית בהתאם לתוכנית הלימודים של משרד החינוך דרך האפליקציה החדשנית הזאת של סינגיט, בזמן שהם בעצם מאזינים לשירים שהם אוהבים, כאילו ממש כל השירים, מתי שהם רוצים, בבית ספר, בהפסקות, בבית, בכל מקום, ככה שזאת באמת יכולה להיות חוויה גם לתלמידים וגם למורים, ותכלס כאילו לכל בן אדם שרוצה להשתמש בה. אז סינגיט ארגנו תחרות ארצית לבתי הספר שמשתמשים באפליקציה שלהם, והם הזמינו אותי להנחות את התחרות. לא חושבת שיצא לי אי פעם לעשות משהו כזה מגניב, אני ממש התלהבתי כשהציעו לי את זה, והבאתי למקום הראשון, לכיתה שניצחה, את הפרס הגדול, שזה 5,000 שקלים, שהם בעצם יוכלו לעשות עם הכסף מה שבא להם, שזה מטורף. אגב, אני חייבת להודות שאני בעצמי ממש הייתי סקרנית לראות איך האפליקציה הזו עובדת, ואיך התלמידים מגיבים לאפליקציה, כי תחשבו על זה שללמוד אנגלית דרך מוזיקה זה משהו שאמור בתכלס להיות ממש חווייתי. טוב, די, אני חופרת יותר מדי, אז כמו בכל קמפיין ופעילות שאני עושה, אני אוהבת גם לקחת אתכם איתי, וצילמתי לכם את המאחורי הקלעים, אז וואלה, תהנו חברים. אנחנו הגענו לאשדוד, בית ספר אופק, ובדיוק עכשיו יש להם צלצול, בטח, מה שעה עכשיו? 8:50, זה אומר שיש להם שיעור חדש עכשיו, לא הפסקה. אנחנו מתחילים לצלם עכשיו את התחרות. שלום לאסי, הצלם שלנו. שלום, שלום לכולם. תראה לנו את הציוד שלך. באנו לצלם עכשיו את מיכל מצוב, כוכבת מספר 1 באינטרנט. וואו, איזה מפרגן. האמת שזה אותו צוות שהיה איתי בתוכנית שעשיתי נוע תנוע בדמוקרטיבי, אם אתם זוכרים, עם התנועות נוער. אז יש לנו גם את איתן, שהוא הבמאי שלנו. ויש לו מצלמה ממש דומה לשלי. האמת שזה ממש כיף לעבוד עם אותו צוות, כי אני כבר מכירה אותם ואני יודעת את הווייב שלהם. כן, אז אני מקווה שיהיה לנו, אני יודעת שיהיה לנו אחלה יום. זה הנק שלי שאני צריכה לחבר. היי, אחת, שומעים אותי? איזה כניסה מרשימה. טוב, אסור לי להיכנס מסתבר, אני לא תלמידה, מה עושים? סתם. תגידו לי אקשן. קדימה. היי, אני מיכל מצוב, ואנחנו כאן בסרטון החדש של סינגיט. זה באמת מקסים לראות איך הילדים לומדים ככה אנגלית, איך הם מקשיבים לשירים באוזניות. לא, רגע, תחתי צעד וחצי קדימה. אוקיי. זה בא להיות בנוסף ככלי עזר שיעזור גם למורה וגם לתלמידים, שזה לגמרי מהמם. ונראה לי נעשה אותי. תגידו היי לבלוג! תודה! איזה חמודים! וואי, איך הם ראו אותי מרחוק, אני לא מבינה. היי! וואו, וואו, מה קורה כאן? נו כיף! שלום, שלום לכולם! תגידו היי לבלוג! אתם בהפסקה? כן! מה קורה? איזה כיף אתם! איזה חמודים! איזה חמודים! מיכל! בחיים לא היה לי ככה! איזה אלופים! תודה! טוב, אנחנו נכנסים לבית ספר. יואו, איזה יפה כאן! איזה קישוטים מושקעים! אנחנו עכשיו נכנסים לכיתה להפתיע אותם. יש לנו כאן צלם אחד, צלם שתיים. מה קורה? וואו, איזה חמודים. אני מרגישה ממש קרינג', אני כזה היי. הם כזה, מה את רוצה אופי מכאן? רוצים להגיד היי לבלוג? כן, תגידו היי. שלום. וואי, הם ממש מנומסים, הם יושבים יפה. בוא נגיד המורה, איפה המורה? עשית עבודה טובה. איזה כיתה אתם? וו 2. אין על וו 2. We're talking about poetry and tongue twisters, okay? So songs
often are poems. Can you think of a song, even if it's in Hebrew, that is both poetry and a song? אני יושבת איתם באותו שולחן. מה קורה? איך זה להיות תלמידה? היה לי ממש כיף איתכם, אתם באמת ילדים מקסימים. אני מאחלת לכם מלא בהצלחה בתחרות. אני מקווה שתמשיכו ללמוד אנגלית ולהשאיר את הידע שלכם. אני כבר רואה שיש כאן כמה שיותר טובים ממני באנגלית. תודה רבה לכם. אז סיימנו את הפעילות עם הכיתה שהייתה, היה ממש כיף. ועכשיו אנחנו בכיתה אחרת, ריקה, אין כאן בכלל תלמידים, ואנחנו כאן בעצם נצלם את כל השיחות עם המורה, ויש לנו כאן רק דן. So, Sharon, please tell me what is happening on the day of the competition. Okay, so the day of the competition was a school day. Is the application useful? The application is amazing. The application allows the teacher to make personal assignments. What does Singit allow you as an English teacher? That's a great question. Singit allows me to introduce genre, a genre of music. And sometimes when you realize you're learning, you put this block up. I know for me, as a new Hebrew speaker. טוב, אנחנו סיימנו את הצילומים, היה אש. אנחנו עושים הפסקת צהריים, וסתכלו. קוראים לזה על שמי, מיכליס. אומייגאד, השם שלי בכל מקום. לקחתי לי שוקו ובורקסים. הגענו עכשיו לתיכון מקיף ח'. אוי, יש להם צלצול! וואי, איזה נוסטלגיה הצלצול הזה! אני שנאתי את הצלצול הזה. הייתה תקופה ששינו לנו את הצלצול של בית ספר לאיזשהו שיר של שלמה ארצי, ואז שנאתי את השיר הזה גם. זה אין, זה הורס, אל תהרסו לנו שירים אהובים. עוד מעט ניכנס ונפתיע אותם, את אחת הכיתות. אין להם מושג שאנחנו הולכים להגיע, אז זה הולך להיות מעניין. נספר להם שהם זכו בתחרות, אז ממש מעניין לראות איך הם יגיבו. יאללה, אנחנו נכנסים. שלום, מה קורה? וואי, בית ספר ענק. איתך לאורך כל הדרך. וואו, כמה זמן לא הייתי בתיכון. אימא, לאיזה עיצוב מושלם. יואו, איזה נדיר. אומייגאד. טוב, אנחנו הולכים לחטיבה. אני מתרגשת. עוד שנייה נכנסים. תראו, זה הפרס. אומייגאד. בואי. הייתה לך חברה. חברה אית. בוא נשמע את התחרות של חצוך. היי, מה קורה? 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 ואתם ניצחתם בתחרות של סינגי? כן. כן, אתם ניצחתם. איפה ה... יאללה, ניצחתם! יש לי כאן בשבילכם את הפרס הגדול. כיתה תת שבע, מקיף חטא אשדוד, אין על אשדוד. על הזכייה בפרס של 5,000 ש"ח. עבור המקום הראשון בתחרות בתי הספר של סינגי! נתראה בפעילות הבאה, שגם תזכו שוב אני לא קומיקאית, אני בעצם שאנחנו צוחקים. תמונה קבוצתית של כל הכיתה. כיתה דשיבה! טוב, אנחנו סיימנו את הצילומים, יצאנו מהבית ספר והיה מלא בלגן. שלום ולוג! ואז בטעות נתקעתי במישהו בגב
כאילו לא שמתי לב, לא ראיתי, ודפקתי את המשקפיים לתוך העיניים. זה נכון, זה באמת מה שקרה, זה נכון, זה נכון. אבל אני בסדר, המשקפיים גם בסדר. ייי, היום צילום הזה נגמר ממש מהר, השעה כבר אחת, מה זה? אני מרגישה כאילו עכשיו 10 בבוקר, כי קמתי באיזה 5, היוש, כאן מיכל מעריכה. אז הסרטון שצילמתי עם סינגית כבר עלה, וזה עכשיו בערוץ יוטיוב שלהם, אז אתם מוזמנים ללכת לראות, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אני אשמח שתתמכו בי, וככה אולי הם ייקחו אותי לעוד פרויקטים שלהם, אז תגיבו להם בסרטון שעלה, שהגעתם ממני, ותפרגנו להם בלייק, וזהו, בואו נמשיך בבלוג. אני חזרתי הביתה, איזה כיף. וואי, באמת שהיה לי כיף בטירוף היום. כל כך כיף לי לפגוש אתכם, והאנרגיות היו בשמיים. ואם אתם אוהבים את הוולוגים שלי, שלי, איזה סלנג, מוזמנים להירשם לערוץ. אם אתם רוצים לראות עוד קרינג' ממני, ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש. תודה רבה לכל מי שמפרגן בלייק ומגיב איזשהו משהו. זה, כמו שאתם יודעים, עוזר לי, אימאלה, ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי. וואי, יש לי משהו מעניין לשאול אתכם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו לי כמה שפות אתם יודעים לדבר. אני יודעת עברית, אנגלית, קצת ספרדית, קצת ערבית, וטיפה רוסית. נראה לי שזהו. בכל מקרה, איך. טוב, שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!